שלום וברכה. קדושים תהיו כי קדוש אני השם. כלומר, התורה מצווה אותנו על הקדושה, וזה גם כל מטרת עם ישראל, להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש. אבל מהי הקדושה? מה הרעיון של קדושה? הרמב"ן אומר, הרעיון הוא פרושים תהיו, להיות נבדלים. כך מוצאים אצל הנזיר, שהוא קדוש כיוון שהוא מובדל ופרוש. קדש עצמך, אומר הרמב"ן, במותר לך. זה מצד אחד. מצד שני, הרמב״ם, רש"י ועוד אומרים לנו שקדושה נמצאת במצוות. ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוקיכם. על ידי המצוות אנחנו קדושים. ויש עוד רעיונות שמתחברים לקדושה, למשל קדשו צום, לייחד, העניין של ייחודיות. לייחד יום לצום, זה קדושה. או רעיון של איסור, אסורה לכל העולם כהקדש, אומרים חז"ל בנוגע לקידושים, לקידושי אישה. אז מהו הרעיון של הקדושה? חז"ל מלמדים אותנו בתחילת התורה בבראשית רבה, שכאשר האדם נקרא בשם אדם, המשמעות היא שהוא מאוד. אדם אותיות מאוד, הוא יותר ממה שהוא. ובזה הוא נבדל מהבהמה. הבהמה היא בה מה. מה שרואים זה מה שיש. ואילו האדם הוא יותר ממה שרואים. הוא שואף ליותר, הוא מעבר לרמה הבסיסית שלו, לרמה הארצית והפיזית שלו. הקדושה מייחדת את השאיפה הזאת של האדם ליותר לתחומים של חיבור עם הקדוש ברוך הוא. הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בעולם, בכל דרך, בספר ישעיהו, אנחנו מוצאים את הרעיון של קדושה דווקא בהיות הקדוש ברוך הוא דיין אלמנות ומושיע יתומים, בזה שהוא מתקרב אל האדם עצמו, בזה שהוא מושיע אותנו. הגאולה נקראת על ידי קדוש ישראל. הקדושה היא החיבור של הקדוש ברוך הוא לעולם. והחיבור הזה הוא מייחד אותנו בתור בני אדם שאנחנו מעבר, אנחנו יותר ממה שאנחנו בעצמנו. זוהי מטרתו של עם ישראל, להיות יותר ממה שאנחנו בעצמנו, לשאוף למעלה ולשאוף לאותו חיבור עם הקדוש ברוך הוא. וכיצד אנחנו מוצאים את החיבור הזה? אז מצד אחד, על ידי המצוות, כל פרשת קדושים, היא מלאה במצוות שמתייחסות לכל רבדי החיים. מצד אחד, ואהבת לרעך כמוך, ביחסים שלנו עם הזולת, ומצד שני, בקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, בשבת ומועדים ועוד מצוות שמחברים אותנו עם הקדוש ברוך הוא. ומצד שני, בהתנהלות שלנו ביום-יום, בארציות שלנו עצמה, להעלות את אותה ארציות לדרגה גבוהה יותר. כיצד אנחנו מקדשים שם שמיים? אומרת הגמרא, על ידי כך שהמסע ומתן שלנו עם הבריות הוא נעלה, הוא מעבר, הוא יותר ממה שהוא יכול להיות. אנחנו מקדשים בכך את עצמנו, וכך אנחנו הופכים להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש. בכך שאנחנו יוצאים מהארציות, יוצאים מהרגילות שלנו, והופכים להיות יוצאי דופן, יוצאי דופן גם ברמה הבסיסית האנושית שלנו, וגם ברמה של המצוות שלנו, וברמה של עם ישראל כולו, כך אנחנו הופכים להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש. הלוואי שנקיים את זה בעצמנו, ושתהיה לכולנו שבת שלום.